אבל אני רוצה לפתוח בזה שמי שהולך להקשיב עד סוף ההרצאה למה שיש לי להגיד, יוכל להצליח בכל עסק שהוא רק יפתח. אז נעים להכיר, אני עידו מלול, וב4 שנים האחרונות אני יוצר תוכן, מדבר למצלמה, ויש לי עסק להפקות וידאו שנקרא Real Productions, ביחד עם השותף שלי יצחק, אפשר גם כפיים ליצחק. ואני רוצה להגיד משהו על השירות שאני נותן. השירות שלי והמוצר שלי משנה חיים. לא משנה איזה עסק ייקח את השירות שלי, הוא ישנה לו את החיים. עכשיו, לפני שאני אספר לכם על העסק שלי ועל השירות שלי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם לא הייתי פה עכשיו לספר את זה, מי היה יודע מי אני? כנראה שאף אחד, נכון? מישהו הולך לכם באוזן, יש פה בחור בשם עידו, הוא מצלם זה, אף אחד. וזאת גם הנקודה. כשאני ויצחק הקמנו את העסק שלנו, אמרנו, אנחנו רוצים להיות הכי טובים בעולם. אנחנו רוצים שיהיה לנו את המוצר הכי טוב בעולם. עכשיו, מי שלא מכיר שוק הוידאו, בצמיחה, בעלי עסקים מבינים שהם צריכים לעשות סרטוני תוכן ולתת את הערך שלהם, סרטוני תוכן, סרטוני כאב, כל העולם הזה שנקרא וידאו. ואנחנו יום ולילה התעסקנו בבניית הקריאייטיב, לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתיים, לחשוב איך אנחנו מביאים את הרעיון הבא, איך אנחנו ממציאים את הגלגל, לחשוב על הצילום, איך אנחנו נותנים כל פעם הצילום, איך אנחנו משפרים אותו. עריכה, הייתי עורך יום ולילה, כל היום מדריכים, לומד זה. בסוף, שורה תחתונה, לא נכנס כסף לעסק. וזה גם מה שאני רוצה להגיד לכם. זה לא משנה אם המוצר שלכם טוב, אם אף אחד לא מכיר אותו. אני רוצה לספר לכם על יום אחד שאני ויצחק ישבנו בערב, אחרי יום עבודה מאוד מאוד ארוך, ואמרנו, יאללה, בוא נלך לבירה, בוא נרגיע קצת האווירה, בוא ננסה להשתחרר. יצאנו לבר בערב לבירה, אני הזמנתי קלסברג, הוא הזמין גולדסטאר, כל אחד והעדפת שלו. ואמרנו לעצמנו, מה אנחנו יכולים לעשות? איך אנחנו יכולים לשפר את זה? איך אנחנו יכולים להביא עוד לקוחות? ויצחק אמר כזה, איך יכול להיות שיש לנו מוצר כל כך טוב ולא מכירים אותנו? כאילו, מה זה משנה בכלל שהמוצר כל כך טוב אם אף אחד לא מכיר אותנו? ושמה הגיעה התפנית, שמה הגיעה הדרך. שמה אמרנו, אוקיי, בוא נשנה קצת את החשיבה שלנו. והדרך מפה הייתה ממש טובה. הבנו שאנחנו צריכים להתעסק אך ורק בשיווק, כמובן גם לגעת במוצר, אבל להניח את זה קצת בצד. לשפר את המוצר כל הזמן, אבל הדגש הגדול הוא על שיווק. וכמו שאמרתי לכם בהתחלה, מי שידע ויבין ששיווק העסק זה הדבר הכי חשוב שהוא יכול לעשות לעצמו, כל עסק שהוא יפתח, הוא יצליח, ואני מתחייב לזה. לא משנה איזה עסק יש לכם, אם אתם תדעו לשווק אותו בצורה נכונה, אתם תצליחו. ואני לא מדבר רק על וידאו. וידאו זה כלי מדהים, וידאו נכנס לי לחיים לפני 4 שנים, ואני לא יכול לנתק אותו מהחיים שלי, ואני מאוד אוהב אותו. ואני רוצה גם להגיד לכם, תודה רבה שהקשבתם להרצאה הזאת, ושמחתי להעביר אותה. שיהיה לכם ערב טוב. יום טוב.